היי, יולי כבר מאחורינו ואני אדבר עכשיו בקצרה על ישראל, אסיה ואולי קצת אפריקה, אם יספיק הזמן. אז בישראל עברנו את יולי, אנחנו עכשיו נכנסים לאוגוסט. אוגוסט תקופה בדרך כלל קצת יותר רגועה. הגל הראשון של האביב, שהשנה גם לא מעט חקלאים הרגישו אותו יותר מהרגיל, כבר מזמן מאחורינו, והגל הבא שיגיע ככה אחרי אוגוסט, בספטמבר, אוקטובר, עוד לפנינו. זה אומר שבסך הכל אנחנו לפני תקופה רגועה בשבועות הקרובים, מה שלא צריך לבלבל אותנו, עזבו והוא בכל אופן פה, ואנחנו צריכים, מי שעדיין יש לו עכשיו קטיף, לשמור על עצמו, ומי שמתכונן לקטיף, כמו אנשי ההדרים, שאני עכשיו נמצא בפרדס, צריך בהחלט להתכונן, רימונים מאוחרים, הפרסמון וכן הלאה. אפשר לראות גם בעץ שמאחוריי, שיש פה גם פירות שהם לגמרי ירוקים, כמו הפרי הזה, וגם פירות שהם לגמרי בשלים, כמו הפרי הזה, ונגועים, ובדרך כלל זה משפיע על כל הסביבה. אז מאוד להיזהר מזה, גם הפרדסנים, אבל למעשה זה משפיע על כל מי שבסביבה, ולפעמים לא רק בסביבה, ממש קרובה, זה פשוט מקור הילוח גדול. כאן איפה שאני נמצא, אם אני אסתכל ככה קצת, תסתכלו לכאן, אם אתם רואים, המון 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 פירות שהם, אני לא יודע אם אתם רואים, שהם לפני הקטיף, כן? יש פה המון המון כאלה. אוקיי, אז עשיתי ככה כמה דוגמאות, והפירות האלה הולכים והם עושים כבר בעיות והם ימשיכו לעשות בעיות. אז זה לגבי ישראל. אנחנו לא רואים אבל מעבר לזה איזה שהם דברים מיוחדים, גם בנושא של המוצרים שלנו, מי שבחר ב-10 יחידות לדונם, מי שבחר ב-3 או ב-2 או ב-4, כל אחד עם הבחירה שלו, אנחנו בסך הכל רואים תמונה יפה, נורמלית, טובה. היוצא מן הכלל בדרך כלל מעיד על הכלל, ככה שהמצב הוא מצוין. אז גם להמשך, כל מי שפניו הלאה לגידולי הסתיו והחורף, ההמלצה האישית שלי זה 3 יחידות לדונם, ולגבי דברים אחרים, מי שרוצה ויותר מרגיש בנוח עם 10 שיבוסם לו, זה גם כן אפשר לעשות, רק להזמין מראש. אין לנו מלאי, אנחנו מייצרים בהתאם למה שצריך. שימו לב לנקודה מאוד מאוד חשובה, במיוחד מי שנמצא באזורים, באזורי השפלה, באזור החוף. יש לנו החל מאזור של גדרה, עובר באזורים הפנימיים, רחובות, רמלה, כל האזור הזה, נס ציונה, אזורי החוף, וממשיך צפונה, זבוב האפרסק, בקטרוצר הזונטה, לא פוגע רק באפרסק, הוא פוגע כמעט בכל דבר. הדרים מאוד מאוד מאוד. היזהרו מאוד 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 מהנושא הזה. הוא מגיע לרובכם, אין אפילו את מלכודת הניטור כדי לדעת אם הוא נמצא אצלכם באזור כן או לא. אז מלכודת ניטור זה חובה. אם יש לכם ניסיון מהשנה הקודמת שראיתם דברים שהם לא רגילים, זה יכול להיות מאוד שרמז טוב מאוד למה להיזהר להשנה הזאת ולעשות את האקסטרה. יש לכם בעיה כזאת? תרימו טלפון, תתייעצו. התקופה הכי קשה של ההתקפה שלו היא בעצם כבר התחילה, והיא בטח מאוגוסט, והיא הולכת ומתחזקת. הסתיו
הוא מגיע למספרים מאוד גדולים, ויכול להביא גם לאובדן מלא של היבול, כמו שכבר כמה חקלאים חשו את זה בשנים האחרונות, בכמה גידולים. אז מאוד תשימו לב לזה, כל דבר חריג, באזורים חמים, פחות באזורי הער, אז אחד הדברים הראשונים שצריך לפסול אותו, שזה לא הוא, זה זבוב האפרסק. מלכודת ניטור זה הבייסיק של הבייסיק. אם אין לכם עדיין, תרימו טלפון למיכל 03-974-2021, בקשו ממנה את מלכודת הניטור של זבוב האפרסק. זה אחד מהזבובים הבעייתיים ביותר בעולם, ובישראל היום הוא מספר 2 אחרי זבוב הים התיכון. אז שימו לב, עדיף לכם לטפל בזה, עצימת עין לא תעזור פה. זה שאני אגיד לכם שאין בעיה, גם זה לא יעזור. זה שיכתבו לכם שאין בעיה, גם זה לא יעזור. הדבר היחיד שיעזור, זה אם אתם תשימו אצלכם בשטח מלכודת ניטור, תדעו שאין לכם, תראו שאין לכם נגיעות. זהו, אם אין לכם נגיעות אתם סבבה. אם אין לכם לחידות אתם סבבה. אם יש לכם לחידות אתם בסיכון. אם יש לכם נגיעות אתם בבעיה גדולה. אז בוא נדאג שזה לא יקרה. וזה דווקא על ידי להסתכל טוב טוב ולפקוח עיניים, לא לעצום עיניים. אז זה החלק הזה. מאחר וזה כבר מתארך נורא, אז אני אעצור פה. אני אפילו לאסיה לא הצלחתי להגיע, אני אקדיש לזה וידאו אחר. אז בינתיים להתראות. ביי ביי.